מבקשים להכניס את השבת עם איזושהי כוונה שתהיה יותר משמעותית לגבי חיינו, כך שננצל את הזמן כראוי כדי לקדם את נפשנו ליותר דבקות בהשם. לאחר שהבנו ולמדנו שכל עבודת השם נעשית בפרטים פרטים, בכל פעם עושים פרט אחד, על כן בכל נקודת זמן, בכל נקודת מקום, ובמיוחד באותם זמנים המיוחדים שיחדו לנו אותם חז"ל, אנחנו צריכים לראות איזה סוג של עבודה צריכים לעשות דווקא בזמן הזה. לעתים יראו לנו העבודות כסותרות זו את זו, אבל כל העבודות ראויות כאשר הן נעשות למען דבקות בהשם יתברך. ופעם אנחנו באים בימין ופעם בשמאל, פעם בפנים ופעם באחור, פעם למעלה ופעם למטה, והכל לשם השם. בפרשת עקב אנחנו פוגשים בעיקר את הצורך של האדם להיות יכול לקבל על עצמו את הברית ולשמור את המצוות כפי שציווהו הבורא יתברך, עם ההבטחה הברורה מהבורא יתברך שהוא ייתן לנו את התמורה לברית הזו, אבל שאסור לנו לעשות את זה בשביל התמורה, אלא השמירה על הברית צריכה להיות מתוך הרצון שלנו לקבל באמונה למעלה מהדעת את בחינת האהבה, אהבת השם. התמורה המונחת בצידה של השמירה הזאת היא רשומה בתורה, אבל אל לו לאדם לבוא בשביל התמורה, כפי שאמרנו, כי אחרת שוב יהיה מקבל ונפרד מן הבורא. יחד עם זאת, התורה הקדושה מבינה ללב האדם ורואה שייתכן מאוד שהאדם יחשוש ויחשוב כי רבים הם מאיתנו, ועל זה אומרת לנו התורה הקדושה לאדם החושש, אל תחשוש, לא תירא מהם, זכור תזכור את אשר עשה השם אלוקיך לפרעה ולכל מצרים וכן הלאה, אתה לא הולך לבד. כאשר אתה הולך רק בגאוותך האישית, אתה עלול ליפול וחזק מאוד. כאשר אתה הולך בדרך השם, אז אתה יכול ללכת ולהגיע לדבר האמיתי והנכון. אתה צריך לזכור את כל מה שהקדוש ברוך הוא עשה עבורך ולדעת מתוך כך שהקדוש ברוך הוא ודאי יכול לעשות הכל, אבל לא רק מהאותות ומופתים שעשה, אלא שתפיסת הבורא צריכה להיות תפיסה שלמה. ועל כן עיקר העבודה של האדם נכתבת לנו בחמישי, ששואל הבורא, שואלת אותנו התורה הקדושה, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך? כי אם לירא את השם אלוקיך, ללכת בכל דרכיו ולאהבה אותו, ולעבוד את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך. ולכן האדם צריך לדעת שירא ואהבה, ללכת בשמירה וזכירה, הם המצוות העיקריות, שכל המצוות האחרות נשואות לבחינות אלו. הפרשה אומרת לנו דבר שאנחנו כבר יודעים, לשם מה אנחנו צריכים להזכיר לעצמנו את זה שוב, מכיוון שגם הדברים הידועים ביותר, כפי שלמדנו לא פעם, הם נשכחים מהלב, והם לא מפחים בנו רוח של עבודה והגיעה כדי לעשות את הנצרך מאיתנו, כדי להתקרב להשם. אנחנו למדנו השבוע בזוהר דבר מאוד חשוב, שכאשר באו המלאכים, אולי הפוך, כאשר אמר הבורא יתברך נעשה אדם, אומר המדרש שהוא התייעץ עם המלאכים. המלאכים שאלו, מדוע כדאי לנו שהאדם בכלל יהיה בעולם? מה האנוש כי תזכרן? מה אנחנו צריכים את הבן אנוש הזה שיהיה בעולם? מה השאלה? הוא בא ואמר להם, תראו, אני בראתי את הבריאה כדי להיטיב לנבראיו. כך אומר הקדוש ברוך הוא. והנברא שהוא האדם, הוא זה שצריך לקבל את ההטבה הגדולה. אז הם שואלים, האם אנחנו שנתקלל בו, זה יעזור לנו לתיקון שלנו? אומר להם, כן. אתם פרטים, אתם לא יכולים להגיע לכלל הזה, אלא אם כן תהיו כוחות בתוך האדם. מלאך זה כוח. משהו שכל הכוחות צריכים להיות בתוך האדם עצמו. ואם הכוחות יהיו בתוך האדם, אז הוא יוכל להגיע לשלמות. אבל יש כוחות כאלה שלא נמצאים באדם, שהם מבחינת הזה והזהל. אבל ראשית, קודם כל החלק הראשון, כל הכוח של כל המלאכים קיים בך. אתה רק צריך, המלאכים הסכימו לתת את הכוח שלהם לך, בתנאי אבל, לאדם שבך. לאדם שבך הם רוצים לתת את הכוח, לכן לא תירא מפניהם. מפני כל אומות העולם. כי כל הכוחות של אומות העולם, ויותר מזה, קיים ביהודי. ולכן כל בעלי החיים פוחדים מיהודי שהולך עם תפילין, שיש לו יראת השם. שהולך עם תפילין, כמובן עם הכוונות האמיתיות.
כי תפארת, התפארת הזו של התפילין, שעושה את היהודי לקשור להשם יתברך, נותן לו את הכוח להיות מעל כל אומות העולם, כי כל הכוחות קיימים בו, אבל בכל זאת, לעולם אדם צריך להיות קצת בפחד, בהירה, כי יש תמיד את עזה ועזאל, אותם מלאכים שהם מצד לב האבן, מצד מדרגה שהאדם מצד עצמו לא יוכל לתקן. היות והאדם הוא התקללות, או הכוח של התיקון הוא כוח של התקללות. והרצון של האדם שאותו הוא צריך לתקן, החומר שאותו הוא קיבל לתקן, שנקרא רצון לקבל, בא מהבורא יתברך. והכוח הזה הוא כוח יותר גדול מהכוח של האדם, והוא מתבטא בבית כוחות שנקראים עזה ועזאל, שהם באמת לאחר החטא קטרגו, ולכן נזרקו למעבר להרי החושך, ואי אפשר להשתלט עליהם, לכן שם אותם הקדוש ברוך הוא בצד, ואומר לנו, יהודים יקרים, יש את הכוחות האלה בעולם. אתם קודם תעשו את העבודה של כל שאר הכוחות, שתסכימו לתת את הכוח שלכם, של שאר הכוחות, כדי להיות אדם. ואם תהיו אדם, כל הכוחות האלה יהיו שלכם. אחר כך אני אתן לכם את הכוח להשתלט גם על עזה ועזאל, בינתיים שמתי אותם מעבר להרי החושך. ואתם, התפקיד שלכם, להתחמק מהם. לא לבוא איתם במגע. לא לבוא עם כל מיני רצונות שלא רואים כרגע במגע, כי אתם לא יכולים. ולכן אתם צריכים לקבל באמונה את כל המצוות של השמירה, כי אתם באמת לא יכולים להתגבר עליהם כרגע. אבל לאחר שאתם תעשו את כל התיקון, אז אתם תצליחו. אבל עכשיו, אלמלא הקדוש ברוך הוא עזרו, אינו יכול לו. כמו שכתוב בקידושין, תפלמד עמוד ב'. ולכן אנחנו צריכים להאמין שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו בסופו של דבר, אבל קודם כל הוא רוצה לראות שאנחנו נעשה מה שאנחנו יכולים. ולכן הפרשה הזאת מאוד מלמדת את הברית שבאה בקשר של אמונה, ולא בקשר של כוחניות עצמית, אלא האמונה והיכולת לשמור על הברית נותנת את הכוח לקבל כמעט את כל הכוחות, ואת האחרונים הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ישלים בעדנו. לחיים.